עוד מעט עיני על שאלות ששלחתם אליי, אבל קודם טיפול אישי עם רופאת הנשים, דוקטור אתי פיורה. שלום לך, דוקטור פיורה. שלום. בשעה טובה, מזל טוב, יש הריון. איזה בדיקות צריך להתחיל לעשות? מתי צריכים להתחיל לעשות את הבדיקה הראשונה? אז הנכון ביותר הוא אפילו לפני שאומרים מזל טוב, כשמתכננים הריון, אז לקבוע פגישה עם רופא הנשים של האישה, ולשבת ולהגיד אני מתכננת הריון, לעשות איזושהי אנמנזה, תשאול של רקע רפואי, אם יש משהו מיוחד שצריך לדעת שעלול להיות מוחמר בהריון או משפיע על ההריון, לעשות בדיקות סקר גנטיות לשני בני הזוג כמומלץ, כדי לראות שהם לא נשאים של מחלות שדורשות ברור אצל העובר העתידי, ולנסות להיכנס להיריון. להתחיל לקחת ויטמין בי, פוליק אסיד. נכון, חומצה פולית מומלץ לקחת לפני הריון, להמשיך לפחות בטרימסטר הראשון, אז הכנה יכולה להיות והיא רצויה. בהרבה מאוד מקרים זה לא קורה. באים כשכבר יש הריון. נכון, יש הריון. נכון. שיהיה מזל טוב, הלאה. בדיוק. אז הדבר הראשון שצריך לעשות זה להגיע לרופא נשים, לספר לו על קיום ההיריון, ואז באמת לבדוק אולטרסאונד ראשון, טרימסטר ראשון להיריון, צריך לראות שבאמת יש הריון, ואנחנו רוצים להיות ארבעה דברים. אחד, שהריון נמצא בתוך הרחם ולא מחוץ לרחם. מאוד חשוב, כן. שתיים, שהריון הזה נמצא במצב התפתחות שתואם את מה שאנחנו מצפים לראות. זאת אומרת שיש יחס נכון בין מרכיבים של שק הריון וגודלו, שק חלמון, קוטב עובר, דופק, זה שלבי התפתחות שונים בתחילת הריון, שחשוב לראות שהם מתקיימים נכון. אנחנו רוצים לראות כמה עוברים יש. יש הבדל בין עובר אחד להיריון שהוא מרובה עוברים. שהוא בעל סיכון יותר גבוה. נכון, שהוא הריון שונה, הוא דורש אולי מעקב שונה, יש לו סיבוכים שונים שיכולים להיות. אז מראש צריך לדעת, ולא רק שהיריון תאומים צריך למקם, אלא גם איזה סוג של תאומים זה. כי זה גם כן משהו שיכול להיות שונה, אם זה שליה אחת משותפת, שתי שליות זה שונה. כלומר, אם זה תאומים זהים או לא תאומים זהים. נכון, וגם בתאומים זהים יש סוגים שונים. שונים. והדבר האחרון שהוא מאוד מאוד חשוב זה לראות שאם גיל הווסת המדווח על ידי האישה, הווסת האחרון שלה, תואם את גיל ההיריון, כי כאן יש מקום מאוד רחב וטעויות. נשים חושבות שהיה להם דימום שהוא וסת, הוא היה דימום שיכל להיות כבר בתחילת הריון, היה דימום בן ויסטי, ואז התיארוך הוא לא מדויק. אז אם יש פער של שבוע ויותר עם אולטרסאונד טרימסטר ראשון, אנחנו נתקן את גיל הווסת לפי האולטרסאונד. כלומר, אנחנו נחליט את גיל ההיריון לפי האולטרסאונד, ולא להפך. נכון. כשזה פער של שבוע ויותר, שישה ימים ומטה, אנחנו נשאר עם גיל הווסת האחרון. אז מתי כדאי לעשות או מתי צריך לעשות את האולטרסאונד הראשון? סביב שבוע 6-7, כדי לראות